אז לא, אה, אני צריכה לרדת? אני לא מבינה. אוקיי, טוב, בוא נדבר על סקס. אפיקה. אני אגיד לכם מה, זה לא אשמתם, אני לא הייתי פה חודש. בזמן שאני הזדהנתי, הם עשו כאן עבודת קודש, שזה לקנות וילון, וקודם כל שעוד כפיים לשלגון. שלגון הוא מסוג האנשים שקוראים לרציבות, אין לנו לעשות. וצריך להכיר בזה ולהודות בזה, וזהו, כפיים לשלגון! אני לא מאמינה שהצלחתם לעשות שתי שורות מהנאמבר. אני בהלם. תודה רבה, ומה אתם מגיעים בבוקר? סתם, זה שיהיה מוכר, זה היה ג'ניפר. ג'ניפר, איזה יפה היא. איזה ג'ניפר? ג'ניפר לופז, האחת היחידה, מי? מי ראה את כל הסרטונים על השמלה המפורסמת, שאגב היא מכוערת ממש, אני לא כאילו איך מבינה. לכאורה לפני 20 שנה זה היה כזה... איך נקרא? גראונדברייקינג? עדיין מכוער. גם מכוער, אבל גראונדברייקינג, כי הייתה חשופה. הייתה בת, לא יודע, 20, אבל אני ממש אוהבת אותה, היא מניבה. מי אוהב את ג'יילו? אני מתרשמת. מי אוהב וויד? אתה עושה לי חרדה. אתה עושה לך חרדה? קלודט, אני רוצה פעם הבאה לשים אותך פה, רגע, פה, שם. כל מה שאני מדברת, תדברי אותי. תדברי, תדובבי. וואו, פרודקשן וליו. אז דמיינו שכל זה לא קרה. ותקבלו את הקאסט של קרוס, וואטאבר. זה מה שקורה. יאללה,